היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז חזרתי עכשיו מחופשה מאילת ולקחתי איתי כמו תמיד את מחברת היוטיוב שלי, כי אני לא יכולה להיפרד לגמרי מהעבודה, וזאת הזדמנות בשבילי לשבת בראש שקט, בראש רגוע, ולחשוב על תכנים שיכולים מאוד לעזור לכל מי שצופה אצלי בסרטונים. אני לא מעלה בדרך כלל דברים פעמיים, אני תמיד מנסה לחדש, תמיד אני מנסה להעלות סרטונים שיכולים לפתור הרבה בעיות שאתן נתקלות, ובזכות התגובות שלכם ובזכות השאלות שלכם, אז אני באמת יכולה להכין תמיד סרטונים עם תכנים שיכולים להועיל לכם. אז אחד הדברים שישבתי ככה ליד הבריכה ונזכרתי, זה בהמון שאלות שאתן שואלות אותי לגבי לק ג'ל. הרבה שואלות אותי שרחלי, קניתי לק ג'ל מחברה מסוימת, האם את מכירה? האם הוא טוב? האם הוא עמיד? האם הוא לא מתקלף? ולשאלה הזאת יש כמה פרמטרים שבאמת חשבתי להכין סרטון, ולפני שאתן רוכשות לק ג'ל, לעזור לכם ככה בכל מיני פרמטרים שתבדקו אותן לפני שאתן משתוללות וקונות את כל הצבעים של אותה החברה. קודם כל, לפני שבכלל מתחילים לבדוק, קונים אחד. אם מגיע אליכם סוכן, ראיתם באינטרנט, נכנסתם לחנות ואהבתם את הגוונים ואהבתם את הצבעים, אל תשתוללו, תקנו אחד, לא כהה מאוד וגם לא בהיר מאוד. תיקחו אותו ותבדקו לפי כל הפרמטרים שאני הולכת להגיד לכם אותן, ורק אז תחליטו אם אתן קונות וכמה אתן קונות. אז יאללה, בואו נתחיל. ענתי, את יכולה לבוא לצלם? טוב, אז באמת ציפורניים הולכים על הצבע של השיער, אנחנו עושות. יואו, איזה מהמם. טוב, יאללה, בואי נתחיל. איזה בסה שאין לי ציפורניים ארוכות, כי זה היה נראה הרבה יותר יפה. כאילו בת קנבס יש לי. אבל הן מספיק ארוכות. לא, הן לא. הן מאוד קצרות, לירון, בשביל הדברים שאני רוצה לעשות. מה שאני בודקת לפני הכל, אני פותחת את הבקבוק ואני רואה את הדלילות שלו או את הסמיכות שלו. לק ג'ל שהוא מאוד מאוד דליל זה לא טוב, מכיוון שאני מנסה למרוח אותו על הציפורן ואין הרבה פיגמנט. מן הסתם, בגלל שהוא דליל אין הרבה פיגמנט. לק ג'ל או צבע ג'ל שהוא סמיך יותר, אז יש יותר עטימות, יש יותר סמיכות בצבע. אז אם הוא דליל, אז אין לו עטימות, ואז מה שקורה, אני מורחת עוד שכבה ועוד שכבה, ואני מנסה עם המכחול להגיע למצב של עטימות, וזה לא כזה, אני לא כזה מקבלת את זה. וגם הדבר הכי נוראי בלק ג'ל דליל, ואתם בטח מסכימות איתי, מי שניסתה, זה שהוא מתחיל להתפשט על האור. אז ברגע שאני רואה דלילות כזאת, אני לא נוגעת בחברה, לא נוגעת בלק ג'ל. הדבר השני, יכול להיות שהלק ג'ל מאוד סמיך, מאוד מאוד סמיך. זה אומר שאני פותחת את הבקבוק והסמיכות ממש נוזלת ממנו, ואז אני צריכה לנגף פה, לנגף פה, לנגף פה, ואז אני לוקחת את הצבע. עכשיו, אני לא אומרת שזה לא טוב, לק ג'ל סמיך הוא מצוין. העניין הוא שלי, לסבלנות שלי, זה בלתי אפשרי, כי אני צריכה לעבוד מאוד לאט בשביל לקבל את הכמות של הצבע הנכונה על גבי הציפורן, וזה מושך זמן עבודה, ואתן יודעות שזמן עבודה מאוד יקר לנו. גם כך אנחנו מנסות להספיק לעשות את הכל תוך שעה, כדי שהלקוחה לא תאבד את הסבלנות. קשה מאוד מאוד לעבוד עם לק ג'ל סמיך. צריך למצוא את הלק ג'ל באמצע, שהוא לא דליל ושהוא לא סמיך, משהו באמצע, לא את זה ולא את זה. הפרמטר השני שאני בודקת אותו זה המכחול. המכחול
של הלק ג'ל מאוד מאוד חשוב. יש המון סוגים של מכחולים, ואני יודעת את זה ממפעלים בעולם. כל אחד בוחר את המכחול שהוא רוצה ללק ג'ל, אבל מאוד קשה לעבוד עם מכחול שלא מתאים לעבודה עם לק ג'ל, ואתם בטח נתקלתם בזה, כי לכל אחת מאיתנו יש לק ג'ל אצלה על השולחן מכל מיני חברות. יש מכחולים שהם יותר נעימים ויש מכחולים שהם פחות נעימים לעבודה, הם לא מגיעים לי בקטיקולה לחלקים הצדדיים, ואז כשאני דוחפת עם המכחול של הצבע הוא לא נוח, הוא לא מגיע לי עד הסוף. אני אישית ממליצה ואוהבת לעבוד עם מכחול שהוא רך יותר והוא מניפתי, זאת אומרת שאני מניחה אותו על גבי הציפורן, הוא מתפרס, ואז אני דוחפת את הצבע, את הלק, לכיוון הקטיקולה, והוא נמרח בצורה מושלמת. הוא מתפרס לי כל כך יפה על הציפורן, שבצדדים אני לא צריכה לעשות השלמה מאוד גדולה. הפרמטר השלישי שאני בודקת זה האטימות. אני בדרך כלל כשאני רוצה לבחון לק ג'ל, אני לא קונה את הכהה יותר, כי עם הכהה פחות יש בעיה. לא משנה איזה חברה, אדום זה אדום, כחול זה כחול, שחור זה שחור, למרות שגם בשחור יש כמה שחורים, אבל כהה זה לא פרמטר בשבילי לבדיקה. אני בודקת יותר את הבירים, אני רוצה לראות עד כמה הוא אטום. אני לא רוצה להתעצבן ולהגיע למצב שאני צריכה למרוח, ואתן מכירות את זה, שלוש חוות של לק ג'ל והוא לא אטום ויש פסים, ואני מתחילה לשים טיפה יותר, וברגע שאנחנו שמות טיפה יותר המכונה לא מייבשת את זה טוב, ואז זה עלול להתקלף ללקוחה, ואני כל כך לא אוהבת את זה. אבל גיליתי שבמרבית החברות לק ג'ל שהוא פסטל, שהוא בהיר, שהוא לבן, עם כולם יש לי בעייתיות מסוימת מבחינת אטימות. לכן היום אני לא אשקיע בלק בהיר, לק ניוד, פסטל, בלק ג'ל, אלא בצבע ג'ל. כשאני קונה צבע ג'ל שמגיע בקופסה, אני מקבלת אטימות כבר בשכבה שנייה, וזה מה שאני אוהבת, בניודים, בפסטלים, בלבן. אבל אם אתן בכל זאת לא עובדות עם צבע ג'ל ועובדות עם לק ג'ל, אני ממליצה לקחת איזשהו סוג של גוון שהוא ניודי, שהוא פסטלי, ולראות את האטימות של הצבע, לראות שהוא בסדר. והפרמטר האחרון כמובן זה העמידות. הניסיון שלי באמת עם הלק ג'ל, לשים את הבייס, אני לא מדלגת על בייס, פעמיים לק ג'ל וטופ, ולחכות במינימום שבוע ימים ולראות אם זה מתקלף, אם זה לא נראה טוב, איך הגוון נראה, איך הוא עמיד בחיי היום יום. לכל אחת מאיתנו יש 2-3 לקוחות שמלוות אותנו הרבה שנים, אפילו על עצמכן, למרות שאנחנו לא תמיד אינדיקציה, כי אנחנו יודעות גם איך לשמור על הציפורניים. האינדיקציה הכי טובה לעשות על מישהי שהיא קרובה אליכן, זה יכול להיות חברה, שכנה, אימא, אחות, לקוחה שהיא איתכם המון שנים, היא לא תעזוב אתכן והיא מסכימה לבדיקה הזאת, ואתן לוקחות אחריות אם משהו יקרה לתקן ולשנות לה. ואז באמת אני יכולה לראות אם הלק הזה מהחברה הזאת הוא גם עמיד. אם הוא עמיד, אז בזאת מסתיימת הבדיקה שלי, ואני יודעת שאני הולכת לקנות את הלק ג'ל מהחברה הזאת. זה היה הטיפ שלי, הסוד שלי, איך אתן בוחרות לק ג'ל שהוא טוב, ולא סתם לזרוק את הכסף, כי אני יודעת שהרבה מאוד בנות כשהן הולכות לקנות לק ג'ל, הן לוקחות כמה גוונים, כמה צבעים ביחד, תתאפקו, אני יודעת שזה קשה, תתאפקו, תיקחו אחד, תבדקו את כל הפרמטרים, הם יעזרו לכם, ובמידה והם טובים, אז אתן יכולות ללכת ולרכוש את כל הצבעים. דבר נוסף, אני מעלה המון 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 דברים באינסטגרם, אצלי גם בסטורי, כל מיני סקרים מסוימים, מה אתן חושבות, מה אתן רוצות שאני אעלה ליוטיוב, לערוץ ביוטיוב, וזה מאוד מאוד עוזר לי לתת לכן את מה שאתן צריכות. אז תתחברו אליי שם לאינסטגרם, תעקבו שם, זה שווה, כי שם אני מעלה גם דברים שלא עולים בערוץ היוטיוב. אז תודה שצפיתן, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.